צריכים לנגן. ובעזרת השם יהיה החתונה של עם ישראל עם המשיח, אז ישירו כן, יהיה בכל מקום ובכל הרחובות, בכל מקום יזמרו נענן. שיר חדש, שיר חדש. ברוך השם. נח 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 נחמן ליומן אינן נחמן נחמן אי מהו הזה שיהיה יקרה יהיה ירוד. אוי, הדיון כל כך יפה, עדיין לא שמרתי מדיון כזה. נח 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 נחמן יומן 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 נ
בכל הרחובות, בכל מקום. יזמרו, נענן. שיר חדש. שיר חדש. איי. ברוך השם. נח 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 נח